הנביא ישעיהו כתב בזמנו, שרייך סוררים וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים. ברוכים הבאים לתערוכה המסכמת 6 שנות פעילות תנועת אומץ למען טוהר המידות. תנועת אומץ היא המובילה במאבק נגד השחיתות השלטונית ולמען המנהל התקין. תנועת אומץ פועלת מאחורי הקלעים לאסוף מידע על אישי ציבור שסרחו. יש לנו חלק חשוב בחשיפת הפרשיות שמוצגות בתערוכה זו ובהעלתן על סדר היום הציבורי. אנו חוקרים גם פרשיות נוספות שבינתיים השתיקה יפה להן. תערוכה זו מעניקה לדברי הנביא פירוש ויזואלי מעודכן לדורנו. כאן מוצגים אישי ציבור ומוסדות שחקירתם החלה בעקבות פניות של תנועת אומץ לגורמי אכיפת החוק. סוקרטס כתב, אלוהים מתבונן בידיים הנקיות, לא בידיים המלאות. תנועת אומץ הוקמה לפני 6 שנים על ידי העיתונאי אריה אבנרי, שסביבו התקבצו אזרחים אכפתיים שביקשו לפעול למען מנהל תקין וטוהר מידות במדינה. הבסיס להקמת אומץ היה עמותת אמיתי למנהל תקין וטוהר מידות, שהוקמה לפני כ-20 שנה וחדלה לפעול לפני כ-10 שנים. כיום פעילים בתנועת אומץ כ-200 מתנדבים מכל רחבי הארץ. המשרד הראשי נמצא בתל אביב, ולצידו פועל סניף מחוז הצפון. אנחנו שומרי חומות המוסר של המדינה. אנו משתדלים להרחיק אישי ציבור מושחתים ולשמור על הקופה הציבורית. אנו מזמינים גם אתכם להצטרף לשורת המתנדבים הפעילים באומץ. בישראל השתרשה נורמה קלוקלת של חליבת הקופה הציבורית. יש נבחרים הרואים בשירות הציבורי הזדמנות להתעשר. אנו רואים יותר ויותר אנשים שמרגע הגיעם לשררה שולחים ידיהם באוצר המדינה או העירייה וממלאים את כיסיהם. יש אישי ציבור שעברו על החוק, צברו הון עתק והקימו לעצמם ארמונות ווילות מכספי הציבור. האווירה הציבורית מורעלת והדג מסריח מהראש, אבל סרחונו של הדג שהחל בראשו כבר מזמן הגיע לזנבו. למה אנו נאבקים בשחיתות הציבורית? אנו עושים זאת למען עתיד המדינה. אנו רואים בצער כיצד המדינה מתפרקת מערכיה, המוסר הציבורי מתרסק, ואילו השחיתות פורחת. כך נשחקת התקווה לעתיד. אבל באומץ עוד לא אבדה תקוותנו. לאחר שהצלחנו להרחיק את ראש הממשלה אולמרט ושר האוצר הירשזון מהחיים הציבוריים, איננו נחים על זרי הדפנה. אנו ממשיכים ללכת על זרי קוצים במלאכת ניקוי האורוות. במערכת הפוליטית והציבורית נמצאים עדיין עוד מושחתים שחומסים את הקופה הציבורית. הקמנו את אומץ חברתי כדי להיאבק למען צדק חברתי, תיקון עוולות וסיוע לאזרחים שנפגעו מביוקרטיה שלטונית ומאטימות ממסדית. אומץ יוזמת הקמת מרכז אקדמי לחקר השחיתות. יש צורך לחקור את שורשיה של השחיתות, להתחקות אחר מניעיה, לבדוק את דרכי ההתפשטות ולחפש אמצעים יעילים לבלום אותה, לרפא אותנו ממכאוביה ולחסן מפניה. את המוטו של תנועת אומץ היטיב לתאר המשורר אורי צבי גרינברג באחד משיריו, כי רובנו בתהום והשאר במבואותיה. יודע אני ורגלי על גדותיה, פוסעות כרגלי האומלל בנביאיה, של ארץ עובדת באשמת שריה. ומה בעתיד? עתידנו הוא הדור הצעיר. אומץ תחל בקרוב בפעילות חינוכית והסברתית בקרב הדור הצעיר, החל מבתי ספר תיכוניים ותנועות הנוער, וכלה בחיילי צה"ל ובסטודנטים, בדבר הצורך לשמור על כללי המנהל התקין וטוהר המידות. כמו כן, תנועת אומץ מצטרפת למאבק הלאומי באלימות הגואה. תנועת אומץ מתחייבת להמשיך ולשרת את אזרחי המדינה במטלות ובמשימות שנטלה על עצמה. המלאכה היא רבה, ואנו זקוקים למתנדבים נוספים אשר יסייעו לנו לשאת בנטל. אנו פונים אל כל אחד ואחת מכם. הצטרפו אלינו וקחו חלק בשליחות המצווה של הציבור והמדינה.